חמש עובדות שלא ידעתם על בית חולים מעייני הישוע. מדובר בית חולים עם אחוז ניתוחים הקיסריים הנמוך ביותר בארץ. יש פה יותר רופאות מרופאים, כי תכלס, מי תמין אותך יותר טוב מאישה? נפתחה מרפאת פריון מותאמת לציבור הדתי. חדרי הלידה פה הם קצת כמו סניף של בני עקיבא. בואו נגיד שחוק הדתיים השלובים עובד פה חזק. עוד עובדה חשובה, יולדות פה נהנות משף פרטי. מדהים!